בג"ץ מבטל היום את החלטת משרד החינוך לקצר בשנה הבאה את יום הלימודים לילדים על הרצף האוטיסטי. עבור ההורים מדובר בבשורה ענקית. אנחנו עם אופיר חיים, מאמן הנוער של הנבחרת, מי שגם חתום על ההישג ההיסטורי במונדיאליטו, וגם אבא של אור. מיד נדבר איתך על ההחלטה הזו, אופיר, אבל קודם בוא נזכר ברגע הזה. הבן הבכור של אופיר אור, שגם הסיפור שלו והאתגר בלגדל אותו, סיפרת לילדים שלא דיבר עד גיל 7? גיל 7, נכון, אורוש? כן. אבל היום אתה מדבר הרבה, נכון? כן. אז תגיד משהו יפה לאבא, אתה רוצה? מה אתה? תגיד לה משהו לאבא, שאבא ירגש? שמה? אתה רוצה להגיד משהו? כן. מה? תגיד. שאני התגעתי אליך. התגעת לאבא? כן. אתה גאה באבא? כן. כמה? הרבה. לחיבוק. אתה יודע, אני לא זוכר כבר כמה פעמים ראיתי את הקטע הזה, אופיר, וכל פעם באמת זה מרגש נורא מחדש. אז לפני הכל, מה שלמה של אור היום? אז אור, אתה זוכר, הייתי אצלך, גדעון, לפני כמה חודשים, אני ואשתי אורלי, ועדיין חיפשנו אז מקום, ואנחנו עדיין מחפשים לו מקום. היום אורלי לקחה יוזמה, אישה באמת אשת חיל, והיא לקחה יוזמה והיא מקימה עמותה, כי לא הצלחנו למצוא מקום לאור מספק לתנאים שלו, לדרישות שלו, ואורלי החליטה שהיא עושה את זה בעצמה עם עוד כמה הורים, ואנחנו בעזרת השם בקרוב נקים עמותה בראשון. מדהים, אז קודם כל המון בהצלחה. צריך להסביר, אור כבר בן 22, הוא באמת לא בבית הספר, לא במסגרות ההן. בכל זאת אני רוצה לשמוע ממך על ההחלטה היום של בג"ץ, שמבטל בעצם את ההחלטה של משרד החינוך לקצר את יום הלימודים רק ב-45 דקות. תסביר לי, מה המשמעות של עוד 45 דקות כאלה בתוך מסגרת מסודרת עבור ילד אוטיסט, ובמשפחה שלו כמובן? אז כמו שאמרתי, באמת, כמו שאמרת, גדעון, אור כבר בן 22 והוא לא נמצא במסגרת כזאת, אבל אני זוכר וזה היה עד לא מזמן, מה זה כל דקה בחיים במשפחה של הורים שיש להם ילד עם צרכים מיוחדים, כל דקה זה כמו נצח, ולקחת 45 דקות מהילדים האלה, לילדים זה קשה, להורים זה כמעט בלתי אפשרי, זה הרבה מאוד פעמים, אני יכול להגיד לך שמשפחות נהרסות ומתרסקות, לילדים שיש להם צרכים מיוחדים, כי כל דקה זה עולם ומלואו בשבילנו, זה באמת, לילדים זה חסר מאוד וקשה, צריך את המסגרת הזאת, להורים זה גיהנום. אני לא מגזים שאני אומר, יש רגעים שזה באמת גיהנום, והדקה הזאת בשבילם זה עולם ומלואו. אתה יכול לנסות להסביר לנו אבל באמת למה זה עלול להיות גיהנום עבור ההורים? תשמע, הילד, אני לא אומר כל ילדים, אני לא מכליל כמובן, אבל ילד צרכים מיוחדים, הוא צריך לוח מאוד מדויק ומתוזמן בכל יום. עכשיו, כשהוא נמצא בבית, צריך להעסיק אותו כמעט כל הזמן. ברגע שאתה לא מעסיק אותו, אני מדבר עכשיו על אור באופן אישי, אז יש רגע, אם אתה לא יכול לתת 100% מהיום לילד שלך, זה קשה עד בלתי אפשרי, יש עוד ילדים בבית, וברגע שהוא לא מקבל את התשומת לב הזה, אז אתה בבעיה. אתה בבעיה, לפחות זה מה שאנחנו חווינו עם אור, אז תחשוב שכל דקה בשבילנו, אם אתה תיתן דקה עכשיו לאורלי, זה כמו נצח. ככה אנחנו רואים את זה, ממש ככה. אז מה אתה אומר לשר החינוך, למשרד החינוך, שאמרו, אין לנו אמצעים בשביל זה, אנחנו נוריד את ה3/4 שעה הזו? שטוב בג"ץ עשו שהם החזירו את הדקות האלה ואת הזמן הכל כך מבורך הזה, ובמשרד החינוך שיחשבו על שוויון בין כולם. אין פה מיוחסים ופחות. אנחנו שווים בין שווים, ולילדים האלה מגיע בדיוק את אותם תנאים, ואנחנו צריכים לספק להם את זה. זה באמת, זה מציל חיים. אופיר חיים, אבא של אור, מאמן נבחרת הנוער. תודה רבה לך, אופיר. תודה רבה לכם.